אז במשחקון הקטנטן והחמוד שלנו, אנחנו נעשה את אחד מי יודע ברוורס, okay. ובכל פעם אתה תגיד לנו אחד מי יודע מה. שניים, מי יודע מה. אתה בסדר. תיתן לנו את המילים לשיר החדש הזה. אז נתחיל מהסוף. 13, מי יודע? אני יודע, ימי חופשה שאני הולך לסבול. בהצלחה. זה החופש של הילדים. את מבינה? שבועיים של חופש כמעט. שבועיים של חופש. אני קונה עכשיו בכל סכום שבועיים של חופש. את יודעת למה אמרתי? כאילו, כי אחד כבר עברתי, כן? בסדר? מה? 14, אחד עברתי. בהצלחה, okay. ואחד אלוהינו. 12 מעלות באולפן, קפו פה. ברצינות? כן, לגמרי. אתם מיד תתקנו את זה. אוקיי, 11. 11, כוכביה. אני נאמן למקור, ואני רוצה לפרגן לחבר'ה שמופיעים איתי, ושגדלנו פה וגם שידרנו פה בתחנה. גדול, 10. חבר'ה שסגורים ביבנה, שלא יודעים שלא רואים אותם. שזה הולך להיות ריאליטי. 9. יחל לדני, נאמן למקור, אני מתחנן, מתחנן לאשתי לעוד ילד, היא לא מוכנה, התפשרנו על כלב, אמצנו כלב. 8. אני אשאר במסגרת קצת הכדורגל, כי ראיתי שאתם על ערוץ הספורט פה באולפן, אז נשאיר את זה המספר של אבי נימני, ככה נדלג על זה. אוקיי, אגב, השלט איננו, זה גם 7. ימי עבודה שאני חייב לעבוד כל הזמן, ואני רוצה יום אחד חופש, ואין לי, כי אף אחד לא מבטא לך בהופעות. עצמאים, כן, למרות שאשתי ביקשה פעם בחודש חופש ביום שישי, שהתקשרה לסוכן שלי, תן לו יום אחד חופשי. אהבתי שהיא מבקשת ולא אומרת לה, הוא בחופש, ביי. הוא לא יגיע הערב. זה מה שהיא תעשה כנראה אם זה ימשיך. זה גם הקטע הוא ש... תמיד זה על חגים, חופשות, חול המועדים, כל הזמנים שאתה צריך להיות בבית, זה הזמנים שאתה מופיע. 6. ימים של סבל, שאני הולך להיות באילת עם הילדים בחופשה. אתה לוקח אותם לאילת. טעות חמורה, אני לא יודע איך עשיתי את זה, איך הסכמתי, איך נגררתי, כמו בכל שנה, וכל פעם אני אומר, אני לא יחזור על הטעות, אני לא יחזור. בפסח. זה הכי קשה שיש. בהצלחה, 5, מה 5? 5 שלי זה מדורי גיהנום. מדורי גיהנום אחרי שדורין תשמע את התוכנית בדיוק, הזאת. בדיוק, על כל מה שאמרתי לפני. 4. חברים שחברו יחדיו וניסו להקים פה מפלגה ולקחת את ראשות הממשלה, ואני לא אתן פה דעה פוליטית, אבל הם לא הצליחו. לא הלך, לא נורא. וזה קצת עצוב. 3. 3 ילדים שיש לי שאני אוהב אותם מאוד, ואני מקווה שהם שומעים אותי עכשיו, ואני אשלח להם נשיקות וגם דש ממך, כי הם מתים עליי. אוי, בחזרה. 2. בנט והילד, שעצוב לי שהם לא נכנסו, וסופרים את קולות החיילים. הנה, אני פה ספרתי פה כמה, יש פה הרבה חיילים, וכנראה שזה לא יקרה.